יניב. אמיר. טוב, זו בדיחה נורא טיפשית. למה אני מרוצה מהגג של הסוכה? למה? כי הוא בסכך הכל בסדר. למה הסככה לא יכלה להיפגש עם הסכך החג? למה? כי היא הסוכה. יפה, יפה, אני מוכרק לכתותי כזה גם. מה עושה תל אביבי שלא מוצא חנייה? הקפות שניות. זו תשובה נכונה. כאילו יש ניקוד. כאילו יש ניקוד. למה צמר פלדה כל כך חשוב לישראל? למה? כי זה נכס צאן ברזל. איך קוראים לחג הזה שבו אני מאושר שזה לא תורי להשכיב את הילדים? שמחת תורה. יפה מאוד. וי, איזה סלאק, וי אתה עושה. שמעת שממציא הטאקי החליט אחרי ההצלחה לעצור ולשנות כיוון? הוא נשוי, כיום הוא נשוי פלוס 2. באיזו קרית גדולה אנשים יכולים להיעלם? באיזו? פוף. פוף. אוקיי. מה ענה הרב לגברת ששאלה אותו איפה לשים את הכסף שלה בחג? מה הוא ענה? אוש, ענה רבה. וואו, יפה מאוד, יפה מאוד. פיצחת את האוש ענה רבה, זה אני אפילו לא ניסיתי, אמרתי, לא, לא, לא. מה הקשר בין כלי שני לחלוץ? שניהם לא מבשלים. יש דף מקורות לבדיחה. מה אני אומר בסוף סוכות? וכל החגים שאני כבר נמאס לי, אני לא מסוגל עם כל החופש הזה. די, ישרו חג. לאיזה חלק במדים שלי אני לא אתן לראות פרחים מוגנים? לקוטפת. לקוטפת. מה אמר החייל לים אחרי שנרטבו לו הנעליים כי הוא הלך קרוב מדי לשפה? מה הוא אמר? גל חצוף. למה גם אם הסכך נופל עליך, הסוכה כשרה? כי אז אתה תראה כוכבים. בדיחת לא ניתון. ממש בדיחת לא ניתון, זה יפה, אהבתי דווקא. אז הנה. תמיד דבר בן אדם, תכתוב 20 פאנצ'ים, ואז אמרתי לו, טוב, תעשה 30, תעשה 40, עשה 60 בערך. 90. מה המפקד אמר למקארטני, אחרי שמקארטני השתתה, ועשה את עצמו נופל בזמן הצעידות במסדר? מה אמר לו? קום, פול. למה מנות קרב נמצאות באיקון? כי הן ארוחות למלחמה. שמעת על החייל שקלט שיש שני סוכני מוסד אצלו בחטיבה? הוא עלה גם על א' וגם על ב'. איך מגדירים ביולוגיה במשפט? דע מאין באת ולאן אתה הולך. תראה, זה בדיחת, כאילו לא צחקתי, אבל זה לא אני, זה אתה. יפה. למה הפסנתרן הדתי לא ניגן רה, מי, פה, סול, לה או סי? כי אין עוד מלבדו. זה היתרון שלך? כן. אני יכול לשאול אותו? כן. אתה היתרון שלו? מה הוא ענה? הוא לא הכי חד. ראיתי ענן בצורת האות עין? אני חושב שזה האות משמיים. אתה יודע, למה שמתי במקפיא? תעודה שכתוב עליה הו. תעודה שכתוב עליה הו. כי ככה עוד שעתיים תהיה לי תעודת הוקרה. הוקרה. למה אני לא סומך על לימון או צפצפה? למה אני לא סומך על לימון או צפצפה? כי הם לא אמינים. יפה. זה... טוב, ישר לי שתי בדיחות, שתי טיפשיות. אתה יודע מה קורה למאמן שמפסיד משחק אחרי משחק? לא יאמן. הוא צריך להתחזק. כשבני ישראל ישבו בסוכות במדבר, למה הם הרגישו כאילו מרחלים עליהם? נדוע. כי ענני הכבוד שוחחו מעליהם. איפה משרת את מי שיודעת לאייר יפה? בציירת מטכ"ל? אגב, יש מי שאימת שהיא אימת ציירת צבאית, היא בטירונות קיבלה שעת טוש, וקיבלו אותה כי היה לה ניסיון צבאי. היא עשתה שם התאמת צבאים עשית, בבדיחה, קלטתי. איפה קצינים של חיל האוויר גרים בדירות קבע? ובאמת, הסוכות זה חג שבו אנחנו יוצאים בעצם מדירת הקבע שלנו, לדירת ארעי. ומיוחד עכשיו, כשהחיילים שלנו נמצאים בלחימה, הם בעצם, הרבה מאוד חיילים עזבו את דירת הקבע שלהם, ונכנסים לדירת ארעי, לאוהלים, לכל מיני מקומות שהם זמניים, בשביל שתושבי מדינת ישראל יוכלו לחזור לבתי הקבע שלהם, דירות הקבע שלהם. אז אנחנו מאחלים להם בריאות, הצלחה, שיביסו את אויבינו.
חג שמח. חג שמח, כל הכבוד. גם לך, וגם למי שצופה בנו. אימא, חג שמח. חג שמח. אני יודע שאת רואה את הסרטון.